בואו נתחיל במדיטציה קצרה. קחו איזו ישיבה שמתאים לכם. תשבו, לסגור עיניים ותיכנסו פנימה. לחשוב על הנשימות, על כל הדרך של הנשימות בתוך הגוף, מהאף עד רצפת האגן והפוך בדרך היציאה. תרגישו את הגוף על הקרקע, שוקע תוך הקרקע בכל נשיפה, ובכל שאיפה הגוף עולה ונהיה קל. להתרכז בנשימות ובגוף שלכם לעוד דקה ביחד בשקט. בואו ניכנס לתרגול הגופני בעדינות עם כמה מעגלי צוואר. מתחילים בכיוון אחד, לחבר את התנועה עם נשימה עמוקה דרך האף ולהחליף כיוון. בשאיפה הבאה ידיים עולות לשמיים. להתמתח בגב ובכתפיים, נשיפה כיפוף צדדי לצד ימין, שאיפה למרכז ונשיפה לצד שמאל. שאיפה למרכז ונשיפה פיתול לצד ימין, יד ימין באה מאחורי הגב ויד שמאל לרגל, נשימה עמוקה, שאיפה למרכז ונשיפה לצד שני. שאיפה, ידיים עולות למרכז שוב, ונשיפה. בוא נגיע לישיבה על הקצות אצבעות, למתיחה לכפות הרגליים שלנו. להתרכז במתיחה בכפות הרגליים ובקצות אצבעות שלכם. לאט לאט לעלות, להפוך את הכפות הרגליים ולשבת על העקבים שוב למתיחה בקרסוליים. מפה עוברים לעמידת 6, ידיים מתחת לכתפיים וברכיים מתחת לאגן, וישר נכנסים לתנועות של חתול ופרה. נשיפה לגלגל את העמוד שדרה לשמיים, שאיפה להקל את הגב להסתכל לשמיים. תמשיכו בקצב שלכם לעוד כמה סיבובים. אפשר גם לעשות קצת סיבובים בעמוד שדרה, אם מתאים לכם, אם זה מרגיש טוב. מפה נחמם את הרגליים שלנו בתנועה של כלב מביט מטה ועמידת 6. לעלות ולרדת. עוד כמה פעמים. נשימות עמוקות בתוך התנועה. שאיפה. ונשיפה. להגיע לכלב מביט מטה סטטי, ואז נגלגל את האגן ימינה ושמאלה. להעביר את הידיים קדימה לפלנק, ונעשה עוד גלגול של האגן ימינה ושמאלה. להגיע אחורה לכלב מביט מטה שוב, ולהוריד את הברכיים לרצפה לעמידת 6. מפה שאיפה יד שמאל לשמיים, ונשיפה להעביר אותה מתחת לגוף ימין להיכנס ל-thread the needle. אתם יכולים להישאר עם יד ימין על הרצפה אם זה מרגיש יותר יציב, או יד ימין מאחורי הגב. נהיה פה לעוד כמה נשימות עמוקות.
לסגור עיניים ולהתרכז בתנוחה. לחזור לעמידת 6 וניכנס ישר לצד שני. שאיפה יד ימין לשמיים ונשיפה להוריד אותה מתחת לגוף שמאל, להניח את הכתף ולהיכנס ל-thread the needle. שוב אפשר להישאר עם יד שמאל על הקרקע או להביא אותה מאחורי הגב ונשימות עמוקות כמובן. לעלות לעמידת 6, שאיפה להסתכל למעלה לפתוח את הלב ונשיפה לשבת על העקבים לתנוחת העובר. נשימות עמוקות לתת לאגן לשקוע על העקבים והגוף עליון על הירכיים או בין הירכיים. אם זה יותר מדי לכתפיים אפשר גם להעביר את הידיים אחורה ולחזיק את כפות הרגליים, אם לא הידיים נשארות קדימה. לעלות למעלה לעמידת 6 ויותר גבוה לכלם מביט מטה. שאיפה רגל ימין לשמיים, נשיפה לכופף בברך וסיבובים של הברך, לחמם את האגן, להחליף כיוון. שאיפה רגל ימין עולה לשמיים, נשיפה להביא אותה כל הדרך בין הידיים. להוריד את ברך שמאל לרצפה ועושים גלגולים עם האגן לכיוון אחד. ולכיוון שני. שאיפה להסתכל למעלה לפתוח את הלב, נשיפה לעלות עם האגן ועכשיו אנחנו בתנוחת הפירמידה. פה אנחנו רוצים ששני הרגליים יהיו ישרות, גב כמה שאפשר ישר, והאגן יציב. אם זה יותר מדי ואין את הגמישות עדיין ברגליים, אז אפשר לכופף קצת ברגל ימין מקדימה ולשים את הידיים על הרצפה או על הברך. עוד נשימה עמוקה ואנחנו מעבירים את רגל שמאל קדימה לפגוש את ימין לכיפוף קדמי. שאיפה לעלות לעמידה הידיים לשמיים. נשיפה ידיים יורדות ללב. לקחת נשימה עמוקה ולשקוע תוך רגל ימין לעלות בשמאל. מפה אנחנו עוברים לתנוחת העץ, להביא את כף הרגל שמאל לירך ימין או לשוק או לקרסול. שאיפה לעלות עם הידיים לשמיים ולזרום עם איזה תנועה שבא לכם. אפשר לגלגל את המפרקים של הידיים או להזיז קצת ימינה ושמאלה כמו עץ באוויר וברוח. שאיפה לגלגל ידיים קדימה ולשמיים שוב. נשיפה ידיים באות ללב ולאט לאט להוריד את הידיים כל הדרך לרצפה ועוברים אחורה שוב לכלב מביט מטה. לקחת איזה תנועה שבא לכם קצת להשתחרר לפני שניכנס לצד שני. אפשר לגלגל את האגן או לעשות כן ולא עם הראש, מה שמתאים לכם. שאיפה להרים את רגל שמאל לשמיים, נשיפה לכופף בברך ולהתחיל לחמם את המפרק הירך. להחליף כיוון. שאיפה רגל שמאל עולה לשמיים ונשיפה להביא אותה כל הדרך קדימה בין הידיים. להוריד את ברך ימין ומתחילים סיבובים של האגן. ולהחליף כיוון. שאיפה להסתכל למעלה לפתוח את הלב, נשיפה לעלות עם האגן ועכשיו אנחנו בתנוחת הפירמידה. פה אנחנו רוצים ששני הרגליים יהיו ישרות, גב כמה שאפשר ישר, והאגן יציב. שוב, אם אין את הגמישות, אפשר לכופף ברגל שמאל, ברגל הקדמית, שיהיה קצת יותר נוח ופחות מאתגר.
נשימות עמוקות, להתרכז בתנוחה ובמתיחה. עוד נשימה עמוקה, ואנחנו מעבירים את רגל ימין לפגוש את שמאל קדימה לכיפוף קדמי. שאיפה לעלות לעמידה, ידיים לשמיים. נשיפה, ידיים יורדות ללב. לנשום ולהתחבר לקרקע מתחת לכפות הרגליים שלכם. לשקוע תוך רגל שמאל ולעלות ברגל ימין. מפה נכנסים לתנוחת העץ או על הירך, שוק או קרסול, וידיים ללב. שאיפה לעלות עם הידיים לשמיים ולזרום עם איזה תנועה שבא לכם. אפשר לגלגל את המפרקים של הידיים או להזיז קצת ימינה ושמאלה כמו עץ באוויר וברוח. שאיפה לגלגל ידיים קדימה ולשמיים שוב. נשיפה, ידיים באות ללב, ולאט לאט להוריד את הידיים כל הדרך לרצפה, ועוברים אחורה שוב לכלב מביט מטה. לקחת איזה תנועה לשחרור, ומפה מורידים את הברכיים לרצפה, ועוברים לישיבה רגילה. להתיישר ברגליים קדימה וידיים באות לצידי האגן. מפה אנחנו עובדים עם כל הגוף, פלקס בכפות הרגליים, גב ארוך, לב פתוח ונשימות עמוקות. אפשר גם קצת לכופף בברכיים אם אין את הגמישות לישיבה ככה. כל הגוף עובד פה חוץ מהראש והצוואר. שאיפה, ידיים עולות לשמיים. נשיפה, לבוא כל הדרך קדימה לכיפוף קדמי. תשתמשו בנשימות שלכם כדי להיכנס יותר עמוק למתיחה. כל שאיפה גב יותר ארוך, כל נשיפה להיכנס יותר עמוק ואולי להתחבר עוד קצת את הבטן לירכיים. שאיפה לעלות עם הידיים לשמיים. נשיפה, להוריד את הידיים ונביא את כף הרגל שמאל לירך ימין, כמו בתנוחת העץ. שאיפה לעלות עם הידיים שוב, ונשיפה לכופף קדימה לכיפוף קדמי עם רגל אחד. להיות עם הנשימות שלכם והמתיחה. שאיפה לעלות עם הידיים שוב. נשיפה, להסתכל עם החזה לכיוון ברך שמאל. ואנחנו יורדים לכיפוף צדדי, יד ימין לכף הרגל ימין ויד שמאל בשמיים. מפה נתחיל סיבובים של היד העליון, עוד קצת לפתוח את המפרק של הכתף, ולהחליף כיוון. להיכנס עוד קצת לכיפוף הצדדי, שאיפה לבוא קדימה. נשיפה, להוריד ידיים ולהחליף רגליים. שאיפה לעלות עם הידיים שוב, ונשיפה לכופף קדימה לכיפוף קדמי עם רגל אחד. להיות עם הנשימות שלכם והמתיחה. שאיפה לעלות, ידיים לשמיים. נשיפה, לגלגל את הגוף עליון לצד ימין עכשיו, וכיפוף צדדי לצד שמאל. וניכנס לסיבובים של היד העליון באוויר, סיבובים גדולים ולהתחבר לתנועה, נשימה עמוקה. להחליף כיוון. להיכנס עוד קצת לכיפוף הצדדי, ושאיפה לחזור למרכז, ידיים לשמיים, ונשיפה להוריד את הידיים לצידי האגן, ונתיישר בשני הרגליים. ידיים מאחורי הגב, לכופף קצת בברכיים, ובשאיפה נעלה עם האגן לשמיים. נשיפה לשבת. נמשיך בקצב שלכם. אחרון. ונשכב על הגב.
להעביר את הברכיים לחזה ונעשה סיבובים של הברכיים ביחד לקצת עיסוי לגב תחתון. ולהחליף כיוון. עכשיו נעשה סיבובים עם הברכיים בנפרד לשחרור במפרקי הירכיים. ולהחליף כיוון. לחבק את הברכיים אליכם ולהוריד את הכפות הרגליים לרצפה שהרגליים עדיין מכופפות. ידיים לצידי האגן ורגליים ברוחב של האגן. לשקוע תוך הכפות הרגליים ולעלות עם האגן לשמיים. אם בא לכם להיכנס יותר עמוק, אז לחבר אצבעות מתחת לגב ולעלות עוד קצת עם האגן לשמיים. נשימות עמוקות. נרד עם האגן לרצפה שוב, ברכיים לחזה, וניתן לברכיים ליפול לצד ימין, להסתכל לצד שמאל, לפיתול על הגב. עוד נשימה עמוקה. ונעביר את הברכיים לצד שני, ולהסתכל לצד ימין. להחזיר את הברכיים למרכז, לתת להם עוד חיבוק גדול, לקחת מרפקים מסביב לברכיים והראש עולה לברכיים, הכל מחבק פנימה, ולפתוח לשוואסנה. רגליים ברוחב המזרון או יותר, ידיים לצידי האגן, גב היד על הרצפה, ולשקוע עם כל הגוף תוך הקרקע, כמו שהתחלנו במדיטציה, מסיימים במדיטציה, אתם יכולים להיכנס למודעות ולעבוד על המודעות שלכם בתוך הגוף ובתוך הנשימה, להרגיש את הגוף כבד על הקרקע, איך הבטן עולה ויורדת עם כל נשימה עמוקה, לסגור עיניים, לתת לגוף שנייה לרפות את עצמו אחרי התרגול שלנו ביחד. תנסו כמה שאפשר לא לזוז, פשוט להיות ולא לעשות. לקחת עוד כמה נשימות עמוקות, להתמלא באוויר חדש ולהתרוקן הכל, ובעדינות לעלות לישיבה נוחה. לתת לסורקולציה לרדת מהראש לרגליים שוב, להתחבר ליציבה שלכם, גב ארוך, לב פתוח, כתפיים אחורה. ולקחת עוד נשימה עמוקה ביחד. להביא ידיים ללב. תודה רבה. נמסטה. אני מקווה שאהבתם את השיעור ושתמשיכו ליום נפלא ויפה וקסום. תודה רבה.